בקע, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו תורתו, וחיי העולם נתן תורתו, ברוך אתה ומחר ומחר שלמה. אמן. יעמוד חתן בן מצווה, דני בן מושש. טוב התורה. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן אתם ידעתם את אשר ישבנו מארץ ישראל, את אשר עברנו מקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילולי אמת ואבן, כסף וזהב אשר עמהם ונש בכם. איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום עם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים האפן יש בכם שורש פורי ראש ולענה, והיה ברשומות ומעלת ומתבר בלבבו למור שלום יהיה לי כבשרות לפלך למען ספרות הרבה את הצמרה לא יובה אדוני סלוח לו כי אז ישב אדוני לקראת ומשרו מרחצה בו כל העלה תגובה בספר הזה, ומחר אדוני את שמו מתחת השמיים ובדילו אדוני לרע מכל שבטי ישראל ככל העלות הבריאה תגובה בספר הדרוע הזה. ואמר דור האחרון ביניכם אשר יקום הוא מאחריכם ואלוכי אשר יבוא מאת וחוקם וראו את מכות הארץ ההיא בתחנוי אשר יהיה אדוני בא גופית במילך צריפה כל ארצה לא תזרם לא תזמיח כמו נראה לבה כל איזה ומהפכה סדום ועמורת מאות שבועים אשר אף אחד ראה באפור חמתו ואמרו כל הגויים על מעשת ומה יקרה לארץ הזאת מחורי אף הכדול הזה ואמרו על השם אדוני אלוהינו אלוהי אבותם אשר כבר קראתי מה ואותי מה אתה ואת מצרים וילכו ואף אלוהים אחרי אשר רבו להם אלוהים השם ידעו מלוכה את להם אחר אף אדוני בארץ ההיא להביא עליה את כל הכללה כתובה מהספר הזה ויפני שם אדוני מעל אדמתם ואפו בחמה ובקצב ואפו בחמה ובקצב נדון וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו לבנה לעשות את כל דברי התורה הזאת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שבא
אסף אבותינו, רב יצחק ויעקב, הוא יברך את נער הבר מצווה, דני בן משה, ובעזרת השם יזכה אותו לחופה, לתורה ולמעשים טובים, ושלח לו רפואה שלמה, והצלחה בלימודים, והצלחה בכל מעשיו, בעזרת השם. ברוך הבא מחשב. עכשיו חצי קדיש, אבא, לא נכון. גדל ויתקדש מרבה, אמן. ועל מה דברך יורותה, ואמין כמחותה, ויצמח פה מלא וקרב משיכה. אמן. חייכון ויאמר חון, ומחיין ועוד בית ישראל, בהגלה, ובזמן קרים, ואימו אמן. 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 תגידו לה, אתה לא עושה את זה לאט, לאט, לאט! שלום, שלום! שלום, לא צריך, לא צריך, תודה רבה, לא צריך. אולי אחד. לא צריך, לא צריך! לבנו שלום עליכם, לבנו שלום עליכם, שלום, שלום עליכם, בואו נסיע מה אתם רוצים. דני, לאט, דני, קצת, לאט, לאט, לאט! תתחבקו רגע, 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 תתחבקו רגע שניכם. זה לא פוטומי. מה זה, בבואן, מה זה, גנוב? הנה, מצלם, מצלם. מצלם? ככה עם הקיר פה.
זה מספיק? אתה יכול להסתובב שם? מספיק. יאללה, אני חושב שזה כדאי. למה? משה, פה סטורי משהו. מפילן. ביטורייסטור. דני, לקחה בקוטר. הוא לבד, הוא לבד. דני, בואו, לצלמו, לצלמו. דודו, דודו, דודו! מצלמה, תסתכל עליו. רגע. הנה, הנה, דודו, צלם. זה שופר צ'ופר. דודו, עם המצלמה, דודו! זהו. מספיק תמונות של שופר. משה, גם אתה משה עם השופר. זה שופר. כל האברכים ימינה, כל הבתולות שמאלה. גרון עמוק אמרתי לך. עוד מעט שנה איתך. חייכו גל. קשה לך. תצלם עושה. שים את הפתק. גל, דני תמצא מהר למה, קשה לגל. רגע, נכנס לך את הלמר. אסור, גל, אסור. דני, לא, אסור, אסור, תוריד אותו מהר. מה עושים את זה, חבר'ה? מה קרה לכם? למה ישבת אותי? יאללה, משהו הבא כאן. אני דרווקה. הנה, אותו זה. אנחנו היינו בערב, היה יותר נעים. איפה? לא מרוקאית עם הגלידה, שרפת. הנה, רותי. יש לך נוטו תמונות עם הכובע, כן, ישראל, אני מצלם אותך גם. ישראל. הנה, עמדתי. לא שומעים פה, נכון? שומעים הכל, רותי, הכל. הכל שומעים? הכל מוקלט. אז באנו לבר מצווה של דני. כן. זה דבר אחד בחיים. נכון. אין לנו עוד בר מצווה. אני חושב שזה... חוויה מרגשת. אין לנו עוד בר מצווה, רק אם רונן יביא לנו בן, נזכה לבר מצווה שלו. את הקטע הזה אני שולח לו. אין לנו עוד בנים. היום אני שולח לו. שיסקו ויהיו בריאים כולם. אינשאללה, הלוואי. טוב. סיום. איזה מזל שבת להיות כאן. ירדה? איפה? איפה אתם רוצים ללכת? אני לא רוצה ללכת. כאילו איפה? מה יש פה? כלום, אין. איפה אני לקחה? אין לי חמש סוכריות. למה זה לא טוב לשיניים? זה לא טוב לשיניים, נכון? דני! ראית את הכותל? כן. תראה כמה סוכריות יש לשלב. דונדון! איזה יפה ירושלים, מה ישראל? אה? ירושלים יפה. שאל מה אמרתי לאור, חבל לך על הזמן, איזה עיר. חבל על הזמן. למה פלאש? אני אעשה לך תמונה משהו בין זה. ארז, אם צאים עם כובע בלי כובע. לא, עם כובע. כן? וואי, צריך
על הפנים פשוט. גם אתה פוקוס וגם אתה. ערב, תצלם אותי כבר. לא קרוב, איזה בעס, עוד פעם קרוב, כל פעם צלם אותי קרוב. מה? 3.2. לא קרוב, ארז, אבל בחיית ארז, קצת רחוק, חוץ מרחוק. אני אשלח את זה בצ'אטים, קצת רחוק. זה תמונת צ'אט? תמונת צ'אט. אימילית. ככה, ככה. תמונת צ'אט עליה. לא, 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 לא. אבא, שלום לצלם. רגע, ככה? חכה, חכה. רגע, דן, צילמת? לא קרוב כל כך, איזה בס הייתך... טוב, טוב. איזה קרוב. עוד, עשה תמונת שט, עשה ככה. להקסים שם. צלם, צלם, צלם. ככה, ככה. סמייל, סמייל. Not your smile. כמו שמצלם הרבה מה שאני רוצה. צלם טוב. איך אתה עכשיו? כן, המלאכיות של צ'רלי, מה קורה שם? תראי מה זה, הבנקאית, המזכירה הזה והמזכירה. יש גם את צ'רלי. מי זה צ'רלי? צ'רלי זה ארז. צ'רלי וחצי. הלכת לפעם. איזה, אבל לא אמרת למה שלושים. כן. רגע, אז מה אנחנו בדיוק? שם יש צל. בוא נראה אבא שלך, מה את רוצה? אתה יכול לרוץ? אין לצל אסתר, אסתר צל. ישראל, אתה תגיע איתנו לשם? צל. אמא, אמא, בוא אמא. לא, לא, לבד, לבד, רק את זה. הוא אוהב לבד, הוא רוצה שיצלמו. איפה שימון? אם לא רוצה, אמרתי לך. איפה? הוא רוצה ככם לו. מה, שחור או עם הירוק? לא רוצה אצלי. מה הירוק? עם הירוק, עם שחור. חם לו. מה ירוק? איפה רז? תדעי לך שהוא בן אדם טוב, מרים. סע, סע. לא, הוא בן אדם טוב. מילה לא מתאימה. אתה הפסדת קטע עם ישראל, משה? מה? ורותי התעצבנה, זרקה עליו סוכריות על הבן אדם הזה. כמו למים. שם אתם הלכתם, הכנסתם להביא את הספר תורה, ולא, אני... מים כמה עולים? תהיה בקשר, אני אהיה שוב מים. אל תקנה. רגע, רגע, רגע. אני זוכר מפעם הקודמת. סקצ'רס. וואו, כמה מקטיע, אתה רואה? זה אותו קורדו נראה, זה אותו. יאללה, חולה מהם איתנו, זה אותו קורדו. הפולצת מהמקום. אתה מבין למה כל המסעדות מלאות? לא יודעת שאני מבין. מזל, כי אני מתחיל כבר להיות רעב קצת. באחד. בא אליך, בבקשה. אני מנו. אתה רוצה תרבוקה? איך? אתה תרבוקה? לא, חבל שלא הבאנו תרבוקה. תרבוקה עם נרגילה. חבל שלא הבאנו תרבוקה, נותנים לעובד לנגן. גנתה, גנתה, דודו, אם הקנתה, לא? יש תרבוקה בבית. בבית, תוריד בקאזה פעם בתרבוקה. אתה לא הורד את הצלילים של התרבוקה. יש לנו שלוש תרבוקה. יש לי את האורגן עם התרבוקה. טנק, טנק, טנק. אני פניתי על דודו פעם שהיא תופלת. לא, אני לא רוצה ללבוא.